ענווה, שפלות, שחל הארץ בתננו, צריכים לשכב על הרצפה שידרכו לנו על הראש, באמת להיעלם מהמפה. לא ולא. העים יקרים צריכים להיות גאוותנים. והנה הרב הזה השתגע היום. כנראה הוא שתה משהו לפני שהוא הגיע. תהיה ענב, תהיה גאוותן, תחליט מה להיות. רבותיי, חייבים גאווה. רגע, לא הבנתי, להיות גאוותן או ענב? חייבים גאווה. ויגבה ליבו בדרכי השם. רבותיי, אני רוצה היום להסביר מה זה נקרא גאווה שאדם מחויב בה. אדם חייב שתהיה לו את הגאווה היהודית שלו. לדעת, אני גאה במה שאני, בזה שאני יהודי, אני גאה בתורה, אני גאה במצוות, אני לא מתבייש, חלילה, אין צורך לומר, אני לא מתבייש בזה שאני דתי, חרדי, ירא שמיים, לא מתבייש בזה בשום פנים ואופן, אלא אדרבה, גאה אני בדרכי. לא מרגיש חס ושלום רגשי נחיתות. אנחנו לא נחיתיים. החיים יקרים, אם אדם לא יקבל את הקטע הזה של ההבנה הזאת, של ויגבל ליבו בדרכי השם, צריך לדעת, אני לא עושה חשבון לאף אחד בעולם. ואני מרגיש בזה שאני זכיתי להיות עבד מלך, מלך. אני עבד של המלך, אני המלך. מישהו עבד של מלך הוא מלך. להתבייש? צריך להתגאות. אז צריך להיות גאוותן או ענב? תלוי. רבותיי, הענבה צריכה להיות בתוך הבטן שלך עמוק, חזק מאוד, אדם לא צריך להתגאות. אבל כשזה מגיע למעשה בעבודת השם, לא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. בהלכה הראשונה בשולחן ערוך, ולא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני צריך לברך? אני מברך! מה יגידו, מה לא יגידו, איך יסתכלו עליי, איך יסתכלו עליי בעבודה, איך יסתכלו עליי במשפחה. אני אגיד לך איך יסתכלו עליך. בפעם הראשונה ירימו גבות, בפעם השנייה יורידו את הגבות למקום, בפעם השלישית כבר יתפעלו ממך. זה מה שיקרה. כל אחד צריך להבין את המציאות הזאת, החיים יקרים, אנשים בודקים אותך. בהתחלה הם צוחקים עליך כי הם לא מאמינים שאתה כזה. מה, אתה תהיה צדיק? לאט לאט הם רואים שאתה רציני, ובסוף... וואלה, כל הכבוד. איך זה נהיה פתאום כל הכבוד? בהתחלה הייתי מזולזל. אתם מכירים את זה? בהתחלה זה פתאום כל הכבוד. איך נהיה כל הכבוד עם משהו של שיא הזלזול? כי בתוך ליבם כולם יודעים את היופי ואת ההוד וההדר שיש בתורה. רק הוא חושב שאתה שחקן. אבל ברגע שהוא גילה שאתה אמיתי, תדע עליך, הוא יצדיע עליך.